הספרות הישראלית של התקופה האחרונה, יש בה כרגע, יש בה לפי מה שאני רואה כדי שני רבדים, שהם מתחילים להתרחק זה בזה. ישנו הרובד הישראלי הוותיק יותר, שהוא מיוצג על ידי סופרים ותיקים וחשובים, כמו עמוס עוז, א' בית יהושע, אפילו דוד גרוסמן. זה הרובד שמתעסק בנרטיב הישראלי האופיציאלי, של חברה שקמה בקורבנות, במלחמה, וזה הכל נכון, שיש לה טרגדיה ויש לה הרואיקה, ויש לה בעיות וכו' וכו', והסופרים האלה בעצם מתרכזים בנושאים האלה, שהם הנושאים הגדולים הישראלים. תוך כדי כך, ואדגר קרת הוא דוגמה אחת מרבות, יש הרבה דוגמאות לזה, מופיעה ספרות ישראלית שלא כל כך מעוניינת בנושאים האלה. היא יותר מעוניינת בניסיון, באקספיריינס הישראלי הקונקרטי, שהוא מתחיל להיפרד מהסיפורים האלה הגדולים. לא שהם לא מתרחשים והם לא משמעותיים, אבל יש הרבה דברים אחרים. איך באמת אנשים חיים היום, בייחוד אנשים צעירים בישראל, ונוצרת כתיבה אחרת. קודם כל זה בא לידי ביטוי בשפה. זה, השפה מתנתקת מהגובה הספרותי שלה, זה לא הגובה הספרותי. לספרות העברית יש דבר, הספרות העברית הקלאסית, החדשה הקלאסית, יש תכונה שאפשר לאהוב אותה, אפשר לשנוא אותה, שהיא מפנה את תשומת הלב אל השפה. כלומר, השפה היא לא כמו זכוכית שקופה, שאתה, לא, אתה לא מתעניין בזכוכית. אתה מסתכל מה מאחוריה. כמו למשל באנגלית, בספרות אנגלית אמריקאית במיוחד. כמה שהשפה היא יותר מאורגנת ויעילה בכתיבה באמריקה, היא יותר שקופה. העברית תמיד הפנתה את האור בחזרה אל השפה. כי השפה בעצמה היא ערך. השפה בעצמה היא, ואז נוצרת זכוכית עבה ולא תמיד ברורה, עם צבעים משלה וצורות משלה. וזה נכון גם לגבי עמוס עוז, זה נכון אפילו לגבי א' בית יהושע וגרוסמן. זה הפסיק להיות נכון לגבי אנשים כמו אדגר קרת והרבה אנשים אחרים, שלא מעוניינים השפה היא לא ערך שם. זה לא דבר שהוא התרבות, הוא נושא, מעניין אותם, מעניינים אותם הדברים שהשפה עושה רפרנס, שהשפה מתייחסת אליהם. כלומר, וזה מהפכה עצומה בהתפתחות הספרות העברית, מפני שאתה צריך לזכור שעד לפני כמה עשרות שנים, הבחירה בעברית הייתה הדבר הראשון שסופר עברי עשה. זה לא הבחירה להיות סופר, אלא הבחירה בעברית. ולהיות סופר בעברית. ואז כל המחשבה היא הייתה קשורה בבחירה הזאת. ובאמת, עוד בהתחלת ימי המדינה, עמיחי עשה מהפכה גדולה שהגדיר את עצמו אני שמשתמש במעט מאוד מילים מן המילון. אורי צבי גרינברג אמר רק 20 שנה קודם, אתם פה בפלסטינה מדברים, משתמשים ב-300 מילים עבריות. אני כמו הנביא יחזקאל, שהחייה את העצמות היבשות, אני אחיה את כל המילון מחדש, את כל הלקסיקון העברי, מהתנך ועד דרך הקבלה והתלמוד והמדרש עד ימינו. אין יותר תודעה כזאת, שהיא, אתה מדבר על תודעה טקסטואלית, היא בעיקרו של דבר תודעה לשונית. לא, אנשים האלה שכותבים היום, הצעירים יותר, וביניהם גם כמה לא צעירים, אחדים מאוד מוכשרים, אחדים פחות, כמו בכל מקום. כמו שהם פחות מתייחסים לסיפור הלאומי, כך הם פחות מתייחסים
המורשת הלשונית. והם משתמשים בעברית כדי לספר דברים שקורים, צורה זאת, צורה אחרת, כל אחד בדרך שלו. ולכן יש פה כאילו התפתחות או התפצלות של הכתיבה בעברית היום. אבל הכתיבה יהודית היום היא לא, הכתיבה הישראלית היא חלק חשוב ממנה, אבל ישנה גם כתיבה אחרת. בייחוד בארצות הברית, אבל לא רק. היום יש בצרפת, יש בארצות הלטיניות, זה נכתב בספרדית, אפילו בפורטוגזית, ושוב נוצרת איזה רב-לשוניות ורב-מרכזיות של כתיבה של יהודים, ליהודים ולא רק ליהודים, כמו שהסופרים הישראלים התחילו לכתוב לא רק ליהודים, עם אדגר קרת, הוא פופולרי בארצות הברית, וגרוסמן הוא גם כן בספר האחרון שלו, אישה בורחת מבשורה, הוא רב מחר בארצות הברית. יש, הם גם פונים אל האוניברסום, אל כלל הקהל שמעוניין בספרות יפה. ¶¶